ההפטרה של שבת הגדול זה הפטרה מאוד מעניינת. האמת היא, צריך בשביל זה קצת לראות את ההקשר, איפה זה מתחיל. בעיקרון זה מתחיל בספר מלאכי כולו, הוא לא ספר ארוך, זה הספר האחרון מספרי הנביאים, גם הנבואה האחרונה, בעיקרון הנבואה האחרונה שניתנה לעם ישראל. הייתה נבואה נוספת אחר כך בדלת בכסלב, אבל זה בזכריה, אבל זה באמת פרשה נפרדת. זה היה עם ישראל אחרי הסתלקות הנבואה, באו, התחננו, 3 שנים אחר כך, אנחנו צריכים לדעת משהו מסוים, ואז קיבלו נבואה נוספת. אבל בעיקרון, בסדר הרגיל, זה הנבואה האחרונה מספרי הנביאים. מלאכי מתחיל עם כל הסיפור של הוויכוח, כאילו הכהנים באים לפני הקדוש ברוך הוא ומבקשים שהוא יתגלה והכל, והקדוש ברוך הוא אומר להם, מי אתם בכלל, מה אתם עושים, איך אתם מתנהגים, תראו את ההתנהגות שלכם. הוא אומר, אני לא רוצה את החגים שלכם, לא רוצה את המועדים שלכם. והוא אומר, מי זה הכהן? הכהן, התפקיד שלו זה בריתי הייתה איתו החיים והשלום, והאתנם לא מורה ויראיני, תורת אמת הייתה בפיו, ועוולה לא נמצא בשפתיו, בשלום ובמישור הלך איתי, ורבים השיב מאבון. כי שפתי כהן ישמרו דעת, ותורה יבקשו מפיו, כי מלך השם צבקות הוא, ואתם סרתם מן הדרך, הכשלתם רבים בתורה, שיחתם ברית הלוי, אמר השם צבקות. התפקיד של הכהן זה מה? זה להיות זה שתורת אמת בפיו. אתם הכשלתם רבים בתורה, עוולה לא נמצא בשפתיו, בשלום ובמישור הלך איתי ורבים ישיב מאבון. איפה אתם? סרתם מן הדרך, הכשלתם, וגם אני נתתי אתכם נבדים ושפלים לכל העם, כפי אשר אינכם שומרים את דרכי ונושאים פנים בתורה. אלו אב אחד לכולנו, אלו אל אחד ברענו, מדוע נבגד איש באחיו לחלל ברית אבותינו? בגדה יהודה ותועבה נעשתה וישראל וירושלים, כי חילל יהודה קודש השם אשר אהב ובעל בת אל נחר. יחרת השם לאיש אשר יעשה נער ועונה מאהולי יעקב ומגיש מנחה לשם צבקות. הייתה אז בעיה גדולה מאוד של נישואין עם נשים נוכריות, וגם כן, והיו גם התנהגות לא יפה, מאוד מאוד לא יפה, לנשים היהודיות שלהם. זאת אומרת, האנשים היו נשואים לנשים יהודיות, היו זונחים את הנשים שלהם, ועברו לכל מיני נשים נוכריות. אומר הקדוש ברוך הוא, דבר ראשון, למה אתם בוגדים בנשים שלכם? בגדה יהודה, ותועבה נעשתה בישראל ובירושלים. שאתם מחללים את קודש השם והולכים ומתחתנים בעל בת אל נחר. וזאת שינית תעשו. וזאת שינית תעשו. הוא אומר, יותר קשה ממנה. כסות דמעה את מזבח השם. אתם מכסים את המזבח בדמעות. על מה זה נאמר? על מזבח מוריד עליו דמעות? אשר כל המגרש אשתו, ראשונה, מזבח מוריד עליו דמעות. מאיפה זה נלמד? מהפסוק הזה, כסות דמעה את מזבח השם. בכי וענקה. מעין עוד פנות אל המנחה ולקחת רצון מידכם. אומר, אתם באים, אתם ככה מתנהגים, זונחים את הנשים שלכם והולכים לנשים נוכריות ועוזבים, ויותר גרוע, למה אתם עוזבים אותם? אומר, רש"י אומר פה, לפי שנתפחמו הישראליות ברעב ובגולה ונתגנו עליהם. אומר, היה מצב שמי עברה את השנים הקשות יחד איתו כשהם היו בגלות? האישה הישראלית, האישה היהודיה. ועכשיו יום אחד הוא מגיע לפה לארץ, ויש נשים נוכריות, כן, שלא עברו גלות, לא נתפחמו, כמו שזה נקרא, הן לא שחורות מרעב וכל הסבל, והנה, נתגנו עליהן. יופי, פתאום יש מישהי, הישראלית נראית בעיניו מגונה הרבה יותר ממה שיש לו פתאום פה, כל הנוכריות האלה. והיה מושיבה בביתו צרורה כאלמנות חיות, והנוכרית הייתה גברת. הוא היה מכבד את הנוכרית ועוזב את האישה הזאת שאיתה הוא עבר חיים, כן? הם עברו את כל התהליך, אותה הוא היה זונח בצד, דוחף הצידה, והדמעות שלהם כסות דמעה את מזבח השם. כי הנשים האלה, הנשים המסכנות האלה, היו באות לפני המזבח ובוכות לפני המזבח ואומרות, מה חטאנו? ומה מצאו אנשינו בנו עוול? מה מצאו הגברים שלנו בנו עוול? הננו לפני המזבח, אולי עשינו לא בסדר, אולי התנהגנו לא בסדר. סוטה, אישה שנסתרה עם מישהו זר, יש עיצה, היא באה לפני המזבח, שותה מהמים ואז רואים אם היא קשרה או לא. היינו לא בסדר במשהו, שיבדקו אותנו לפני המזבח. ולכן כסות דמעה את מזבח השם, בכי והענקה. יש בכי, יש ענקה, יש ענחות לפני המזבח של הנשים האלה, הנשים הצדקניות האלה, הנשים המפוחמות האלה. שכל כך קשה להם, שעברו וזה, והנה זנחו אותם.
ומעין עוד פנות אל עמך, אי אפשר עוד שאני אפנה אל המנחות שלכם, אמר הקדוש ברוך הוא. ולקחת רצון מידכם, אתם רוצים לרצות אותי? אתם מביאים קורבנות על המזבח הזה? על המזבח הזה רואה את מעות כל יום. ואמרתם על מה? אתם אומרים, למה אתה לא רוצה את הקורבנות שלנו? למה אתה לא מוכן לקבל? הבאנו לך כזאת מנחה יפהפייה, כמות אדירה של סולת עם לבונה ושמן. והבאנו כאלה קורבנות יפים. למה הקדוש ברוך הוא לא רוצה את הקורבנות האלה? ואמרתם על מה? אתם שואלים אותי, למה אני לא רוצה את המנחה שלכם? למה אני לא רוצה את הקורבנות שלכם? על כי השם העיד בינך ובין אשת נעוריך, אשר אתה בגדת בה. והיא חברתך ואשת בריתך, היא הייתה חברתך מקדם, מימי נעורים. היא אשת נעוריך, היית צריך לשמור עליה, היית צריך לשמור על הקשר איתה, אשת בריתך. ולא אחד עשה, הקדוש ברוך הוא לא יצר אתכם בהתחלה, אדם וחווה, ושאר רוח לו, והקדוש ברוך הוא כולם יצאו מהאיש הזה, מאדם וחווה. ומה האחד מבקש? זרע אלוקים. ונשמרתם ברוחכם, ובאשת נעוריך אל יבגוד. אומר, אם זה לא טוב, נישואים לא מצליחים, אפשר להתגרש, כי שנא שלח. כי שנא, אם יש שנאה בין הזוג או משהו, זה לא מצליח. שלח, אמר השם אלוקי ישראל. אבל זה, להחזיק אותה ככה, וללכת להיות עם מישהו אחרת, וההתנהגות הלא נכונה הזאת, וכיסה חמס על לבושו, אמר השם צבקות, ונשמרתם ברוחכם ולא תבגודו. להקנית אותה, לצער אותה, להתנהג בצורה כזאת, זה לא שייך. אומר, והוגעתם השם בדבריכם, אתם בטענות שלכם, למה הקורבנות שלנו לא מתקבלים? אומר, כי יכול אתם מייגעים אותו, ואמרתם, במה הוגענו? באמורכם כל עושה רע טוב בעיני השם, ובהם הוא חפץ, או יהיה אלוקי המשפט. אתם רואים כאילו את הרשעים מצליחים, הצדיקים נכשלים, ואז אתם רואים, אין דין ואין דיין, יהיה אלוקי המשפט. אומר, אל תדאגו, יבוא יום. והקדוש ברוך הוא, הנני שולח מלאכי ופינה דרך לפניי, והולך לפנות את הדרך. ופתאום יבוא אליך לא האדון אשר אתם מבקשים, ומלאך הברית אשר אתם חפצים, הנה בא, אמר השם צבקות. אומר, יום יבוא, ויבוא הקדוש ברוך הוא, והוא יפנה דרך מהרשעים, ואלוקי המשפט יתגלה בעולם. ומי מכלכל את יום בו, מי יכול להכיל את היום הגדול הזה? ומי העומד, מי יוכל לעמוד בהיראותו? כי הוא כאש מצרף וכבורית מקבסים. הוא יצרף באש ויחבס בבורית את כל הרשעה. וישב מצרף ומטהר כסף, וטיהר את בני לוי, וזיקק אותם כזהב וככסף, והיו לשם מגישי מנחה בצדקה. אז יהיה מגישי מנחה בצדקה, כי הקדוש ברוך הוא יתקן, יזכך וינקה את כל מי שיש בעולם, את כל הכהנים ואת כל אלה שיש בעולם. טוב, למעשה יש פה את החטאים שהם עושים, ועיקר הטענה זה כי אתה בגדת בה, ואומר, והיא חברתך. זאת אומרת, זה לא שהיא בגדה לזנות, אלא גם היא חברתך, היא נשארה חברתך ואשת בריתך, היא לא מעלה בברית של האישות, ואתה כן בגדת בה. וזו הטענה חריפה מאוד, ולא אחד עשה הוא שער, הוא שער. אומר, בריאת האדם, כן? השם כשברא את האדם, הוא לא ברא אותם בהתחלה, זכר ונקבה נפרדים, כמו שהוא ברא את כל בעלי החיים, אלא ברא אותם בגוף אחד. חווה הייתה אחת מצלותיו, והסגור בשר תחתנה. והשם עשה את האדם גוף אחר, כן? גוף עם השאיר או איזו אשתוי, שהיו מחוברים יחד שנעשה אדם, ועשה רוח לו. לאדם עם השאיר שדבוק עמו, היה רוח אחד, כן, שתיהם נבראו בשר אחד ורוח אחת, לא כמו בעלי החיים שהיו שניים שניים. למה עשה את זה? ולמה לא ברא גם את האדם מיד מופרדים משווי אשתו? ללמד שבת זוגו של האדם צריך שתהיה דומה לו, מתאחדת עמו, בין בבשר שתהיה מהעם שלו, מבית אבותיו, ובין ברוח שיהיה לדת אחת ואמונה אחת. הלא אב אחד לכולנו, הלא כל אחד ברענו, כמו שאדם ואשתו היו בהתחלה בשר אחד ורוח אחד. ומה האחד ומה מורה האחדות? מה מורה האחד והאחדות הזה שצריך להיות בין הזוג? שהוא מבקש זרע אלוקים, שעל ידי האחדות ביניהם הזרע שיוולד מהזוג הזה יהיה זרע אלוקים, לא זרע כלאיים, לא זרע של שטנז, כמו זרע של בהמה שלא שומרים על היחוס והאחדות. ונשמרתם ברוחכם, ואז האדם שומר את הרוח התאווה שלו, ובאשת נעוריך לבגוד, לא יבגוד אלא לשנוא אותה ולאהוב אחרת את תמורתה. כי שנא, אם הרוח שלכם שונא את האישה ולא מרוצה ממנה, השלח השם, אמר השם צבקות,
תשלח, יש אפשרות, כתב לסבר קריטות ושלחה מביתו, וכיסה חמאס על לבושו, שגם זה הוא חמאס, גם זה לא הכי הכי, אבל בכל זאת זה חמאס מחוסה ונסתר, אבל אם הוא מחזיק אותה ומתאמר בה ושונא אותה, זה חמאס גלוי מאוד, אבל הכי טוב הוא אומר זה ונשמרתם ברוחכם, ולא תבגודו, לא להגיע לא לשנאה ולא לשילוח, ההפך, לחיות בשלום ובשלווה. הוא אומר, אחרי שהוא מוכיח אותם על המעשים הרעים שלהם, הוא מוכיח אותם גם על המחשבות שלהם. הוא אומר, ומה הראש שלכם? כל עושה רע טוב בעיני השם, איה אלוקי המשפט? נו, אתם רוצים שיתגלה אלוקי המשפט? אתם רוצים שהוא יעניש את הרשעים? ייתן שכר לצדיקים? הוא אומר, זה עוד יבוא עוד היום הזה. הנה אני שולח מלאכי ופינה דרך לפניי, ילך נביא בשם השם. יפנה את הדרך מכל אבני המכשול, יתקן את העולם בשובה. ואז כשיהיה העולם מתוקן, אז פתאום יבוא אל היכלו האדון אשר אתם מבקשים. אז יבוא השם לשכון ביכלו, ומלאך הברית אשר אתם חפצים, הנה בא, הוא כבר יבוא, וזה בעצם, כמו שכתוב בסוף הפרק, אליהו מלאך הברית, שהוא יבוא ויתגלה ויחזיר את העולם, אבל מי יוכל לסבול אף את יום בו עוד? לפני היום הזה אף אחד לא יוכל לסבול מרוב הפחד, ומי העומד בהראותו? כי הוא כאש מצרף, הוא ינקה וישב מצרף ומתאר כסף, ינקה את הרשעים וינקה את עם ישראל עצמם. עד שהכהנים שיהיו להשם להגיש מנחה לפניו, יהיו אלה שהיו להשם בצדקה במעשים טובים בין אדם למקום, ובין אדם לחברו יהיו שלמים בזה, והם אלה שיזכו לעמוד לפני השם באותו היום. וערבה, אבל שאר הכהנים הם לא יוכלו להתקרב אל המזבח. אומר, ואז כשיעמדו לפני המזבח הצדיקים, לא אנשים שגם ככה מתנהגים לאנשים שלהם ופתאום באים להקריב קורבנות, אלא גם אלה שמתנהגים לאנשים שלהם כמו שצריך, והם אלה שיעמדו לפני המזבח, אלה שנקיים. ואז וערבה להשם, פה מתחילה הפטרה, וערבה להשם מנחת יהודה וירושלים כימי עולם וכשנים קדמוניות. אז תערב להשם, יהיה מתוק וערב לפני הקדוש ברוך הוא, המנחה של יהודה וירושלים, שיקריבו אז בבית המקדש, כי ימי עולם כמו השנים של נוח, וכשנים קדמוניות כמו הימים של הבל, כי לא יהיה עבודה זרה כמו שאז לא היה עבודה זרה בעולם, בימי נוח ובימי הבל, אותו דבר, כן, מיד בריאת העולם עוד לא היה עבודה זרה, אז גם בימים ההם יהיה השם אחד ושמו אחד, ולא יהיה שום דבר אחר. עכשיו אתם מבקשים שהקדוש ברוך הוא יתגלה, שהקדוש ברוך הוא ימצא בבני אדם, שיראו אותו. מבקשים התגלות של הקדוש ברוך הוא. זה הרי ספר מלאכים מתחיל עם זה, שעם ישראל בעינינו, למה הקדוש ברוך הוא לא מתגלה היום בינינו? אומר, אתם רוצים שהוא יתגלה? אתם יודעים מה יקרה כשהוא יתגלה? וקרבתי עליכם למשפט, והייתי עד ממהר. אומר, למה? היום אני מתנהג בדרך של הסתרה. הקדוש ברוך הוא לא מתנהג בעולם, אבל כשאני אקרב למשפט, וקרבתי עליכם למשפט, שיבוא אותו היום, שהקדוש ברוך הוא יתגלה בעולם, והייתי עד ממהר, במחשפים ובמנאפים ובנשבעים, לשקר, שזה עבירות חמורות. אומר, יהיה עד ממהר עוד לפני העתיד הרחוק, לפני הזמן שבו זה יבוא, כי אני יעניש אתכם על זה. כי עוד לפני, אפילו עוד לפני הים הגדול, על העבירות המסוימות האלה, יהיה עונש עוד לפניכם. מחשפים, מנאפים, נשבעים לשקר, ובעושקי שכר שכיר, אלמנה ויתום ומתי גר, ולא יראוני, אמר השם צבקות. עושקי שכר שכיר, אלמנה ויתום, אנשים שעושקים אלמנות ויתומים, ומתי גר, אנשים שגר, שהוא לא מהקהילה, הוא לא מהמשפחה, הוא לא, הוא גר, אז הם מתאים את המשפט לרעתו. כל האנשים האלה מחשפים, מנאפים, נשבעים לשקר, עושקי שכר שכיר, אלמנה ויתום, ומתי גר, כל אלה זה אנשים בלי יראת שמיים, אמר השם צבקות, הם יאנשו מיד, עוד לפני שיבוא אותו היום הגדול שעתיד לבוא בקרוב. למה? כי אני השם לא שניתי, ואתם בני יעקב לא חליתם. אומר, לא שיניתי מעולם את דבריי. הבטחתי, אני הבטחתי לאבות שאני לא אחלה אתכם, והיות שלא שניתי את הבטחתי, לא שיניתי אותה, לכן אתם בני יעקב לא חליתם. אבל לתת לכם להידרדר לרמה כזאת של עבירות שתכריח את זה שתכלו מהעולם, אני לא יכול לתת. שלא תתמלא השאה, שאה שתתחייבו כליה. לגויים לא הבטחתי שאני לא אחלה אותם, אז אני ממתין להם, מתמלא צעתם, ואז הם קלים לגמרי. אבל פה אני מעניש אתכם לאט לאט על כמות קטנה. הגמורה אומרת בסויטה מהפסוק הזה שהקדוש ברוך הוא נפרע מישראל כמעה כמעה, מעט מעט, קצת קצת,
אני השם לא שניתי, מעולם לא היקתי אומה ושניתי לה. אין מכה, ואז עוד פעם עוד מכה. מגיע להם העונש, חוטפים מכה ועפים לגמרי, נגמר הסיפור. עם ישראל ואתם בני יעקב לא חליתם, הוא מעניש אותם קצת ועוד פעם קצת, ולכן העבירות האלה שהן מאוד מאוד חמורות, כן, מחשבים מנעפים, נשבעים לשקר, עושקי שכר שכיר. מה זה עושקי שכר שכיר? לא משנה מזכורת, בזמן. עושקי שכר שכיר, אלמנה ויתום. ומתי גר, להטות גר, העבירות האלה זה עבירות שעם ישראל לא יכול להתקיים איתם. אם עם ישראל ייכנס אליהם יותר מדי עמוק, הוא יחטוף מכה ויגמר. ולכן עליהם הקדוש ברוך הוא מעניש עוד לפני היום הגדול, שבו יטפלו בכל הדברים ביחד. הוא אומר, למימי אבותיכם, הוא מתחיל להוכיח אותם על זה שלא יפרישו תרומות ומעשרות. הוא אומר, למימי אבותיכם, סרתם חוקי כבר בזמן של האבות שלכם. לא הייתם זהירים בתרומות ומעשרות כמו שצריך, ולא שמרתם, שובו אליי ואשובה עליכם, אמר השם צבקות. אומר, בגלל תרומות ומעשרות שלא מפרישים, הגשמים נעצרים, והכל, אין ברכה. ואני רוצה להחזיר לכם את הברכה. אז תשובו אליי, ואז אשוב עליכם, ואני אתן לכם גשם וכל מה שצריך, אמר השם צבקות. ואמרתם במה נשוב. מה נשוב? מה אנחנו צריכים לשוב? ואז הקדוש ברוך אומר, היקבע אדם אלוקים. האם ראוי שהאדם יגזול? יקבע, זה יגזול את אלוקים לא לתת את מה שמגיע לו, ומה שאתם אומרים, במה קבענוך ואמרתם, כי אתם קובעים אותי, ואמרתם במה קבענוך המעשר והתרומה, צריך להפריש תרומות ומעשרות. כשאתם לא מפרישים תרומות ומעשרות, אתם לוקחים תכלס אוכל מהכהנים, אבל זה נחשב שאתם גונבים את הקדוש ברוך הוא, את החלק שלו, את השותפות שלו בעניין. במערה אתם נערים, גם אין לכם רווח מהגזל הזה, כי מה קורה? אתם מתקללים בקללה, ואותי אתם קובעים וממשיכים לגזול אותי, ואת זה אתם עושים מהגוי כולו, לא רק יחידים לבד, כל העם ממשיכים לגנוב מהמעשרות ומפסידים. ואז הוא אומר, תשובו אליי ואשובה עליכם, הביאו את כל המעשר אל בית האוצר, והיא טרף בביתי, ובחנו נינה בזאת. הוא אומר, תביאו את כל המעשר לבית האוצר, את כל המעשר, ויהיה טרף בביתי, ללוויים ששומרים על בית המקדש, לכהנים שעובדים בבית המקדש, שהם בית השם, הם בני ביתי, כן? יהיה להם אוכל, ובחנו נינה בזאת. למרות שבעיקרון כתוב הפסוק, לא תנסו את השם, זה מותר, כי זה לא ניסיון, זה רק בחינה. מה ההבדל בין ניסיון לבחינה? מנסה, ינסה אם יש בו משהו, אני יודע מה יש בו, בוא נראה אם הוא יכול גם יותר מזה. כן? הוא מנסה לראות, אני יודע מה יש בו, אבל בוא נראה אם יש בו יותר. אבל לבחון, כן? ואם הברכה על ידי הטבע, אז יש פה ניסיון. אין? בכוח הטבע, אנחנו יודעים מה הוא יכול לתת, מי יותר. אבל הקדוש ברוך הוא מבטיח פה הרבה יותר. הוא אומר, אני, אם לא אפתח לכם, אם לא אפתח לכם את ארובות השמיים והריקותי לכם ברכה עד בלי די. אומר, אני אתן לכם ברכה למעלה מהטבע. יהיה ברכה עד בלי די. ברכת שמיים יש לה גבול. ברכה טבעית יש לה גבול. משהו, זה הטבע מסוגל. יש הכרח. אבל ברכת השם שהיא בנס, אין לה גבול. עד בלי די. אין משהו שעוצר אותו ואומר, טוב, די. יותר מפה זה לא יכול להמשיך. זה יכול להוסיף ולהוסיף. זה לא ניסיון. למה? כי ניסיון זה אני יודע מה יש לו, בוא נראה אם יש לו יותר. זה נקרא בחינה. כי זה מהאוצר של השם, ששם זה לא למעלה מכוחו. וכשהוא מבטיח את הברכה, זה רק בחינה שיתמלא מה שהוא אמר. ריש לוקי שומע להו ינוקה, אומרים חז"ל, שאמר אסיר בשביל שתסעשר. אומר לי, ומישור אלה נשויה, מותר לנסות את הקדוש ברוך הוא. אומר לי, כאי גב נשורת נכסיב ובחנו נינו בזויס. זה לא ניסיון, אסור לנסות את השם אם יש לו כוח או לא, אבל זה בחינה. ועל בחינה לא עוזרו. ומייסר, בשח כותב על זה כבר בשולחן ערוך, שהוא כותב על שגם במייסר כסופים יש לדבר הזה, הוא שואל ואיך מותר לעשות את זה? הוא אומר, למרות שאסור לנסות את השם, כי בעניין הזה מותר, כי בוודא יובוי. ובאמת רואים במציאות, באמת רואים, רואים ממש במציאות, שמי שמפריש חוימש, רואים במציאות שיש שפע גדול מאוד של ברוכה, ואני מניח שגם פה יש כמה וכמה שיכולים לספר את זה, שהתחילו להפריש חוימש במציאות, לתת בפועל חוימש לתוירה, לצדוקה, והנה, וממש נפתח ארובות השמיים, ויש שפע והרווחה גדולה מאוד. זה דבר שהוא בודק ומנוס, אני אישית שמעתי עשרות סיפורים מאנשים שאני מכיר, שראו את זה, וגם אני ראיתי את זה, רואים את זה במציאות ממש. וגערתי לכם באוכל, אומר הקדוש ברוך הוא, אני יגער בארבה.
הרבה, שאוכל את התבואה שלכם, שאני אגער בו, ולא ישחית לכם את פרי האדמה, ולא תשקל לכם הגפן בשדה. הגפן תוציא פירות, היא לא תשקל שלא מוציאה פירות, אמר השם צבקויס. וישרו אתכם כל הגויים, והגויים יחשבו אתכם למאושרים, כי יראו ש... כי תהיו אתם ארץ חפץ, כולם יראו שהקדוש ברוך הוא חפץ בכם, אומר השם צבקויס. חוזקו עולי דבריכם, אומר השם. אומר, אתם שואלים על שלוות הרשעים. הוא אומר, כל עושי רע טוב בעיני השם, או איי אלוקי המשפט. נכון? ראינו את זה מקודם, שזה לא קוראים את זה באפטוירה, אבל ככה עם ישראל באים בטענה. והוא אומר, מה התשובה על זה? הוא אומר, חוזקו עליי דבריכם. כי לא קיבלתם תשובה על הדבר הזה, ואתם כאילו מתווכחים איתי. הוא אומר, ואמרתם, הם עונים ש... שוב עבוד אלוקים, מה נדברנו עליך? מה הדיבור שלהם? אכפת להם מייסורי הצדיקים, והם חיים חיי צער, למרות שהם צדיקים, ואמרתם, שוב עבוד אלוקים, שוב, לחינם, העבודה הזאת אין בתועלת, לא מצד הנעבד, ולא מצד העובד, לא מצד זה הקדוש ברוך, הוא לא צריך את העבודה שלנו, דבר שב, דבר מבוטל, אם צדקת, מה תיתן לו? אם אתה עושה מצוות, מה אתה לא נותן לו כלום? והשם עבוד אלוקים, וגם אין תועלת מצד העובד. כי השם לא ציווה לצורכו, רק כדי שתקבל שכר. מה בצע? כי שמרנו משמרתו. הרי לא הרווחנו בזה כלום. וכי הלכנו כדורנית, כדורנית מפני השם צבקות, עבדנו לחינם, אין לנו שום שכר. ואומר, וההפך, ועתה אנחנו מאשרים זידים. מי אנחנו רואים כמאושרים? הזידים שהם לא עמלים לעבוד את השם. ובכל זאת, גם נבנו עושי רשעה, גם בחנו אלוקים וימלאתו. כן? הנה הם בחנו אלוקים וימלאתו, הוא לא העניש אותם, הם הצליחו לברוח. אומר, הנה תראה, הצדיקים לא מרוויחים, אז זה לחינם. והרשעים עושים מה שהם רוצים ומרוויחים, אז הנה. אז מה הפשט? מה עושים במצב כזה? אומר הפסוק, אז, דווקא במצב הזה, שבעין לא רואים כלום, לא משתלם לעבוד את השם. אם אתה מסתכל על משתלם, זה לא משתלם. צדיקים לא מרוויחים, והרשעים רק לא מפסידים. רשעים מרוויחים, והצדיקים מפסידים. אז, במצב ההוא, יש בחינה נוראה לכל אדם בעולם. לאיפה אתה שייך באמת? יראי השם האמיתיים, עובדים את השם לא בשביל לקבל פרס, הם נדברו איש אל רעהו. הם מדברים, אז נדברו יראי השם איש אל רעהו. ואז דווקא בזמן הזה, כשהרשעים עושים רע, והטובים הולכים כדורנית, אומר, ואז נדברו יראי השם איש אל רעהו. ויקשב השם וישמע, ויכתב ספר זיכרון לפניו ליראי השם ולחושבי שמו. הצדיקים מתבוננים במציאות הזאת, ומתוכם קולטים, מתוכם קולטים שהעולם הזה הוא לא עולם הגמול, הוא לא עולם העונש, הוא רק עולם הניסיון. ועל ידי זה בעצמו, שהצדיקים סובלים בעולם הזה, אז הם מבינים, לא, הקדוש ברוך הוא רוצה מאיתנו עבודה גדולה יותר. לא לעבוד מיראת העונש או תקוות הגמול, אלא מיראת הרוממות, כי הם לא מקווים לשכר בעולם הזה על העבודה שלהם, וזה נרצה בעיני השם היודע את העלומות, וזה עצמו. זאת אומרת, המצב של הניסיון הנורא שקורה בעולם, כן? זה עצמו שאין, לא רואים שכר בעבודה על המצוות, לא רואים עונש בעבירות, זה עצמו שהקדוש ברוך הוא לא משלם להם על המעשים טובים, יכתב ספר זיכרון לפניו. הוא כותב כל מעשה ומעשה על ספר שמיוחד לפניו לזיכרון, ליראי השם ולחושבי שמו. פה אתה יודע שהם עומדים באמונת עומם, באמונה אמיתית, יש להם רעות רבות וצרות. ופה אתה יודע שהם יראי השם באמת, הם יראי השם יראת הרוממות. הם לא עובדים רק בשביל השכר, רק בשביל הגמול, רק לקדש את שמו באמת, הם חושבי שמו, והם עובדים שלא על מנת לקבל פרס. הם נכתבים בספר הזה לזיכרון. ועליהם אומר הקדוש ברוך הוא, והיו לי, האנשים האלה הם יהיו לי, אמר השם, ליום אשר אני עושה סגולה, הם יהיו הסגולה שלי, ליום המיוחד שאני עושה. השם עוצר לו, עושר, מחזיק באוצר, סגולה, עוצר מסוגל ליום ההוא. כמו שהם עבדו את השם מאהבה, כשזה לא היה משתלם, כשזה היה קשה,
כשזה לא היה נראה משהו שמאוד מאוד כיף לעשות אותו. והם יהיו סגולה לקדוש ברוך הוא, וחמלתי עליהם, כאשר יחמול איש על בנו העובד, העובד אותו, עובד או פועל, אם משלמים לו, הוא עובד. ברגע שאין משכורת, תופס את הרגליים והולך למקום אחר. בן שעובד אצל אבא שלו מאהבה, גם אם הוא לא משלם לו, הוא סומך על אבא שלו. ואבא שלו לוקח את כל המשכורת הזו ועושה לו סגולה, נכון? מה הגמרא אומרת? מה זה עושה לו סגולה? שהוא שם את זה בהשקעה שלא נפסדת. שיהיה קיים לדורי דורות שלא יובד. יש אנשים שעובדים את השם רק כי זה משתלם. עושים מצווה, מקבלים רווח, עושים עוד מצווה. עושים עבירה, מפסידים, הם לא עושים. אבל יש מצב שכן, יש הסתרה נוראה בעולם. לא רואים את השכר ועונש בגלוי. ופה יש מבחן, אתה עובד מיראה, אתה עובד מאהבה. אתה עובד בגלל שזה משתלם לך, או אתה עובד כי אתה בן האוהב אותו. בן שאוהב אותו לא עוזב כשהמשכורת לא הגיעה בזמן. ופה העובדים מאהבה, לא בשביל תקווה של שכר, הוא לא ייתן להם שכר בעולם הזה, שהוא עולם עובר, ואז גם השכר הוא שכר עובר, רק שומר להם את השכר כסגולה לעתיד הנצחי, שהשכר יהיה גדול ונצחי, לא בעל תכלית, לא דבר שנגמר. ואז תחזרו אל העולם, כי יהיה תחיית המתים. ושבתם וראיתם בין צדיק לרשע, בין עובד אלוקים לאשר לא עבדו. אז תראו את ההבדל מצדיק לרשע, אבל גם בין הצדיקים עצמם אתם תראו הבדל. יש צדיקים שעשו מצוות והיו עובדי אלוקים, ויש כאלה שלא עבדו את אלוקים. כשזה היה משתלם הם עשו את זה. בין הפרש אחד יהיה בין צדיק לרשע. הבדל שני יהיה בין עובד אלוקים לאשר לא עבדו, בין מי שעבד מאהבה שהתכלית שלו הוא רצה לעבוד את אלוקים, בין העובד מתקוות גבול ויראת העונש שעובד את עצמו. אם זה משתלם לי אני עושה, אם משלמים משכורת אני עושה. לא עובד השם אמיתי שעובד אפילו בלי הקבלת פרס. זה שכיר, אדם שעובד בשביל פרס. בעבודה על מנת לקבל פרס, עיקר עבודה בשביל עצמו, לא בשביל לעבוד את אלוקים. היינו צדיק, היינו עובד אלוקים, היינו רשע, היינו אשר לא יעבוד, אמרת גמר בחגיגה, אלו עובד ולא יעבד תרווה, היו צדיק כגמיר הנינו. שתיהם צדיקים גמורים, אלא אינו דומה השונה פרקו 100 פעמים, לשונה פרקו 101. יש פה את הדבר הזה של ללכת מעבר, לא כי אני ארוויח ולא כי אני אזכור ולא שום דבר, אלא כי זה רוצה השם ואני מתמסר אליו ועובד אותו כאשר יחמו איליש על בנו יעבד או יזרי, כמו בן שעובד את אבא שלו. הוא אומר כי הנה היום בא, הולך לבוא יום הדין, ויהיה אש עונש בוערת כמו אש של תנור, והרשעים מוכנים לפי הרשעות שלהם להישרף מהאש הזאת, כמו קש. והיום ילהט אותם, שלא יישאר להם שורש וענף, כי הנה היום בא בוער קטנו, והיו חול זידים, וכל עושי רשעה קש, וליהט אותם היום הבא. אמר השם צבקות אשר לא יעזוב להם שורש וענף, וזרחה לכם יראי שמי, הצדיקים שעבדו מהאווה, יהיה להם צדקה, שמש צדקה ומרפא בכנפיה. המעשים טובים שעשו יהיו כמו שמש זורח, שמש צדקה, והשמש הזאת תרפא בכנפיה מהחום הבוער. ואומר זה יהיה כמו התגלות כל כך גדולה של אור, של אש, שלצדיקים זה יהיה אור ולרשעים זה יהיה אש שורפת, ואויר ישראל לאיש כתוב בפסוק, ויצאתם ופשתם כעגלי מרבה, כמו עגלים שמכניסים אותם לדוש את התבואה, שהם אוכלים ודשים, ומה ידושו? ועשותם רשעים, הם ידושו את הרשעים ברגליים, שהם יעשו כמו עיסה, כי יהיו אפר תחת כפות רגליכם, על ידי החום הבוער הם ישרפו ויהיו אפר, ואתם תדושו על האפר עד שיהיו כמו עיסה. אומר, זכרו תוירס מוישה עבדי. בדברים האלה הוא חותם, הנביא, הוא סוגר את הספר. וזה הנבואה האחרונה, שאחר כך לא יהיו עוד נבואות, בעיקרון, עד הגאולה. והוא אומר להם, מעכשיו אל תנסו ואל תקוו לקבל דבר השם בנבואה. תזכרו תוירס מוישה עבדי, את התורה של מוישה רבינו, לעשות כל מה שכתוב בה, והיא תגיד לכם מה לעשות. זכרו תוירס מוישה עבדי, אשר ציוויתי אותו וחורב על כל ישראל, חוקים ומשפטים. אומר רק מה? הנה אנוכי, לפני היום הגדול של הגאולה, הנה אנוכי שולח לכם את אליהו הנביא, יחבור אליהו הנביא עוד פעם, ואז תחזור הגאולה, וישיב, לפני בו יום השם הגדול והנורא, וישיב לב אבות על בנים, והוא יחזיר את כל העולם בתשובה, עד שהבנים שעזבו את האבות, הוא יחזיר את הבנים אל האבות, לחזור אל הדת, לחזור אל התורה, ולחזור אל ההורים שלהם, ואז ישיב לב אבות על בנים. למה הוא שולח את אליהו בהתחלה? פן אבו
והיכתי את כל הארץ חרם. לכן הוא שולח את מלאך הברית להחזיר אותם בתשובה, להיות מוכנים לפני השם, ואז היום ההוא, והייתה לשם המלוכה, הכל יאיר באותו יום. זה ההפטרה שאנחנו נוהגים לקרוא אותה בשבס הגודל. יש מנהגים שקוראים את זה בשבת הגדול רק אם זה שבת הגדול ממש בערב פסח, שבת ערב פסח, אבל היום המנהג המקובל זה שקוראים את זה בכלל כל שבת הגדול מכל, לא משנה איזה תאריך זה יוצא בשבוע. אז בעזרת השם זאת ההפטרה של השבת הקרובה, והיא גם מדברת על הגאולה, ולכן גם מזכירים את זה בשבת הזאת, כי זה שבת של גאולה, זה שבת שבניסן עתידים להיגאל בעזרת השם.